זה חלל הגן שלנו. עדיין אין לנו פה משחקים, אין לנו את כל האביזרים כדי לקלוט את הילדים ביום הראשון. בעוד שבוע ויום אמור גן גפן בירושלים לקלוט את ילדי גן חובה. אבל גפן, מוריה הגננת, קיבלה הנחיה לא להכין בינתיים את הגן. בזמן הזה אני כבר עמוק בהכנות. השנה הכל קצת שונה. אנחנו קיבלנו הנחיה שכל ההיערכות משתנה. אין מפגשים מקדימים עם ילדים. כפי שניתן לראות את המגירות, החברות, הריקות והעצובות הללו. אין שמות לילדים, אין צ'ופר אישי לכל ילד שמרקח לו את הכניסה לגן ומשמח אותו. לא רק צוות הגן אינו מתכונן לשנת הלימודים שבפתח. לעת עתה גם ההיכרות המוקדמת עם הילדים החדשים שעולים לגן חובה לא צפויה להתקיים בשל הנחיית הסתדרות המורים. זה בעייתי בעיקר לילדים. אם יש משהו בהיכרות המוקדמת שמעט מרקח את הכניסה, לפחות הוא ראה את הגננת במציאות. ההכנות לשנת הלימודים לא התקיימו גם בבתי הספר. אליס שעולה לכיתה א', תחזבה למצוא בדואר את המכתב רק לפני כמה ימים. אני לקחתי את הדואר אז, ואמא קרתה את המכתב אפילו. היה אמור להיות מפגש עם כל הכיתה ועם המורה, והוא בוטל. היא הייתה עצובה, זה משהו שכן רצית להכיר את הצוות ואת הילדים החדשים. איך אני, כגננת 13 שנים, המשכורת שלי בנטו היא 8,200, ומבחינת משרד האוצר אני נחשבת גננת ותיקה, שלא צריך לעלות לי שכר. בינתיים, המסע ומתן נמשך. דין החינוך הוא כדין הביטחון, וחייבים לטפל בסוגיה הזאת. ואני מצפה מראש הממשלה שהנושא הזה יבוא לפתרון מיידי. הבוקר ליברמן היה נשמע אופטימי. אני מקווה שהיום אנחנו נסיים. אם לא ימצא פתרון, הצעה שלי, בוא נביא גורם חיצוני, מישהו שהוא אוטוריטה בתחום החינוך, ימצא אחד כמו, אני יודע, כמו שמשון שושני. ואחת או שתיים, התנדנד עד השמיים. אתמול הודיעו בהסתדרות המורים על החרפת העיצומים, וגם בחינוך המיוחד לא יקבלו את התלמידים לפני פתיחת שנת הלימודים. מאוד חשוב שהגננת תכיר את הילדים לפני שמתחילה שנת הלימודים. אלה ילדים שנורא קשה להם להיקשר לאנשים, הם לא ישר מתקשרים, אז יש חשיבות פי 10 יותר גדולה לימי הערכות בגנים האלה מאשר במקום רגיל אחר. ג'וני לומד בגן תקשורת בתל אביב ונמצא בתפקוד נמוך. עם כל הכבוד למאבק של הסתדרות המורים, זה לא צריך להיות על גב הילדים שלנו. החינוך המיוחד סובל בעיקר במרכז הארץ ממחסור של גננות, סייעות ואנשי טיפול. אתמול התבשרה אלה שבשל המחסור בכוח אדם, משרד החינוך מאשר לסיים את יום הלימודים בשעה 3 במקום בשעה 5. זה שובר להם את כל השגרה. אם אני עושה את זה, אם אני מטפלת עיקרית בו כל הזמן, אני לא יכולה לעבוד. בעיריית תל אביב הודיעו היום שלצורך השלמת השעתיים האלה ישלמו לסייעות פרטיות. פתרון לבייביסיטר להורים, אך הכי רחוק מחינוך.